השבוע הזה בסייעתא דשמיא אנחנו זכינו לסיים את ספר שמות ונכנסים לספר ויקרא, ספר הקורבנות, ספר הקורבנות, ספר ויקרא. בואו נראה. ויקרא אל משה, וידבר אדוני אליו מאוהל מועד לאמור, דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם, אדם כי יקריב מכם קורבן אדוני, מן הבהמה, מן הבקר ומן הצאן תקריבו את קורבנכם. אם עולה קורבנו מן הבקר, זכר את עמים יקריבנו, אל פתח אוהל מועד יקריב אותו לרצונו לפני אדוני. ושמח ידו על ראש העולה ונרצה לו לכפר עליו. ושחט את בן הבקר לפני אדוני, יקריבו בני אהרון את הכהנים את הדם, וזרקו את הדם על המזבח סביב, אשר פתח אוהל מועד. והקריב אותו לרצונו לפני השם. ואחר כך, יש לנו, התורה מביאה פה, ונפש כי תקריב קורבן מנחת, מנחה לאדוני, סולת תהיה קורבנו, ויצק עליה שמן ונתן עליה לבונה. כשאנחנו מדברים רבותיי על פרשת ויקרא, מדברים על קורבנות, קורבן עולה, קורבן חטאת, שלמים, קורבנות, מזבח. אנחנו צריכים לדעת שכשאדם בא לפני הבורא יתברך להקריב קורבן, הקדוש ברוך הוא לא צריך את הקורבן שלך, שאנשים חושבים השם אוכל. הקדוש ברוך הוא לא שייך אצלו לא אכילה ולא שתייה, לא שינה ולא כעס ולא שחוק. כך כותב הרמב״ם, כך כתבו, כן, לא מחשבות, אין אצל הקדוש ברוך הוא את הדברים האלה. ומה שכתוב בתורה, וחרף השם, זה לסבר את האוזן. אף, יש לו אף. ועמדו רגליו ביום, הוא על הר הזיתים, יש לו רגליים. כל זה לשונות לסבר את האוזן. אנחנו בני אדם, זה מה אנחנו מבינים, זה הלשון שדיברו איתנו. אבל באמת, לא שייך בו לא גוף ולא דמות הגוף. אז הקדוש ברוך הוא שייך אצלו לא אכילה ולא שתייה. אלא מה? אישי ריח ניחוח לשם. מה זה אישי ריח ניחוח לשם? חז"ל אומרים, שאמר ונעשה רצונו, זהו. זה העניין. אז קורבנות רבותיי, אף אחד לא בא להאכיל מישהו, אלא הקורבן למעשה בא לרצות. לרצות בינך לבין מי שאמר והיה העולם. קורבנות מעלתם גדולה ועצומה. מעלת הקורבנות גדולה ועצומה. הגמרא אומרת, מסכת מגילה, שאברהם אבינו שאל את הקדוש ברוך הוא, במה ידע כי יירשנה? אמר לו, קח לי עגלה משולשת ועז משולשת ותור וגוזל. מה זה? אומרת הגמרא, אמר לו אברהם אבינו, במה ידע? מה זה במה ידע? בזכות מה העולם יעמוד? הבנים שלי הרי יחטאו, נתת לי את הארץ, בסדר, חזק וברוך, הורשת לי את ארץ ישראל. אם הבנים שלי תיתן להם אותה ואחרי זה תעיף אותם, זה לא נקרא שנתת לי. כל העומד לשרף כשרוף דמה, כל העומד לאבד כאבוד. אז אם אני יודע בוודאות שהבנים שלי יחטאו, כי זה בני אדם, אז היום תיתן להם את הארץ, מחר תעיף אותה. במה ידע? איך אני יודע? כי יירשן, שהם יישארו בארץ. אמר לו, על ידי הקורבנות, אפילו הם חוטאים, אפילו הם חוטאים אני מכפר להם. אפילו הם חוטאים אני מכפר להם. זה הקורבן. אמר לו, טוב, כל זה טוב, תנח, זה טוב כשבית מקדש קיים. אבל כשלא יהיה בית מקדש, בעוונות הרבים יחטאו לחרב המקדש. מה אז? אז תאבד אותם? אמר לו, לא. אמר לו, אז מה שיהיה זה יש מעמדות. על ידי שאנשים קוראים פרשת חטאת, פרשת עולה, עצם הקריאה, ונשלמה פרים שפתנו. על ידי זה עומד העולם. הגענו להבין מה מעלת הקורבנות. אז אדם שזכה בזמנו להקריב קורבן זה דבר גדול, אבל גם היום. בואו נשאל שאלה. מה? התורה מדבר איתנו בקהל משה, מדבר איתנו ספר שלם, רק על קורבנות. יבוא האדם וישאל, הלו, כבוד הרב, מחילה, התורה זה ספר תורה מלשון הוראה, הוא בא ללמוד אותי לחיות. מה זה אמור לומר לי? אין בית מקדש, איך אנחנו רואים ביום הכיפורים? ועתה בעוונותינו הרבים אין לנו לא מקדש, ולא מזבח, ולא כהן, ולא סולת, ולא בלולה, ולא חטאת, ולא אשם, ולא עולה. מה? אין כלום. אז מה אתה עכשיו כל זה? הרי הקדוש ברוך הוא יודע, צופה הדורות מראש עד סוף. הוא ידע שיגיע. אז מה אני צריך ללמוד את זה? רבותיי צריכים לדעת, קודם כל, כמו שאמרנו, כשאדם לומד תורת עולה, כאילו יקריב עולה. כשאדם לומד את התורה, זה כאילו אתה הקרבת עולה, הקרבת חטאת.
ודבר שני, רבותיי, צריכים לדעת שהעניין של קורבנות זה לא משהו שנגמר. הקורבן עצמו, כשאדם מקריב אותו, זה לא העניין של הקורבן. הרמב״ם אומר, פוסק הרמב״ם להלכה, זה גמרא, שאם אדם הלך והביא קורבן בגלל שהוא חטא, הביא קורבן חטאת, אומר הרמב״ם, האדם הזה חייב להרגיש שכל מה שנעשה בקורבן היה ראוי להעשות בו. אתה חטאת, לא הבהמה. אם לפה, אם הכבש היה פה, היה צועק, הלו, אתה חטאת שוחטים, למה ששחטו אותו? ששחטו אותך. מה אתה בא אליי? מה אני עשיתי? מה אתה רוצה ממני? הקדוש ברוך הוא עשה חסד עם האדם, שזה יהיה תחתיו, אבל איך? יש דבר שנקרא שזבח יש לו מעלה, אבל יש גם זבח נמוך, שהוא לא טוב. זבח רשעין תועבה. מה זה אומר? אדם שהוא רשע ומביא קורבן, הזבח שלו לא רק שהוא לא שזה טוב, לא רק שזה לא טוב, זה תועבה. למה? הוא היה רשע ונשאר רשע. אז מה הבאת לי קורבן? עיקר הקורבן זה שהאדם יעשה תשובה וירגיש שכל מה שנעשה בקורבן היה ראוי לעשות בו. ועל ידי כך ניבו נשבר ונכנע ועושה תשובה ומתוודא על עוונותיו ומצטער על מה שעשה ומקבל עליו להבא לא לחזור על מה שעשה. זה הקורבן. אז קורבן, רבותיי, זה משהו שלא היה אי פעם ונגמר. גם היום לכל אחד מאיתנו יש את עניין של הקרבה מעצמו. אדם כי יקריב מכם קורבן לשם. כשאתה רוצה להקריב, תקריב מעצמך. ונפש כי תקריב, את הנפש שלך תקריב. כשאדם מבין ש... רבותיי, כל החיים בתורה, חיי תורה זה חיי הקרבה. לדעת לוותר על הנוחיות שלי, על המנוחה שלי. לדעת לוותר על טיולים, על דברים. בואי נע, אתה צריך לדעת לוותר. לדעת לוותר לפעמים על חברים כאלה ואחרים. אתה רואה שמסוחבים אותך לדברים לא טובים. חותך. דוד המלך אומר, חבר אני לכל אשר יראוך. אתם איזה חברים שלי משיש לו יראת שמיים. הוא לא חבר, הוא מחוץ לתמונה. הוא יגרור אותי לדברים רעים הביתה. בני, שלמה המלך אומר, אל תלך בדרך איתם. מנע רגלך מנתיבתם. חברים רעים? אני לא ראיתי דבר יותר רע מזה בחיים שלי. זה הקרבה. התרגלתי אליהם. התרגלתי לשטויות שלהם. חותך. אין מה לעשות. זה עבודה. יש לאדם הרגלים, הוא יתרגל לעשות דברים שלא צריך לעשות. אומר לך הקדוש ברוך הוא, שמע, אני לא רוצה את זה. אתה צריך לדעת לוותר, אתה צריך לדעת להוריד, אין מה לעשות. תדעי כמה, אני ברוך השם מאחורה יש הרבה בעלי תשובה, ברוך השם. אתם יודעים כמה תלמידים שלי שהייתה להם חברה? הרב, מה אני עושה? מה אתה עושה? עוזב. מה, איך אני יכול? מה, איך אני יכול? יש לי אברכים בישיבה היום, נשואים מילדים. תלמידי חכמים, אתם לא מבינים מה אני מדבר איתכם. תלמידי חכמים בקיאים בשולחן ערוך. טורף. רבותי, אנשים שלא ידעו, הייתי מעלה אותם חזנים, הם היו קוראים כל מילה עם 8 טעויות. מטורף. אתה רואה אותו היום, אתה לא מאמין. אתה לא מאמין. עשו עבודה. הקריבו, ויתרו, הלכו לקראת הבורא יתברך. מי שהולך לקראת הקדוש ברוך הוא שהיה חייב לו, חמוד שלי. אתה בא לקראת השם ואתה מקריב, השם יישאר חייב לך. השם לא נשאר, הקדוש ברוך הוא נשאר חייב לו לכלבים אפילו. כלב לא חרץ לשונו במצרים, כל בשר בשדה טרף על הכלב תשליחון אותו. ולא רק זה, למה זכו כלבים שמעבדים מצועתם ספרי תורה, תפילין ומזוזות? שמעתם? אתם יודעים איך מעבדים את האור של הספר התורה ואת התפילה המזוזות? מצואה של כלבים. מה? אתם השתגעתם? זה העיבוד. למה זכו הכלבים? כי הם לא חרצו לשונם בצאת ישראל ממצרים. למה זכו חמורים? שיש פדיון פטר חמור. אין פדיון פטר סוס ולא פדיון פטר גמל. לא פדיון פטר צבי ולא פדיון... אין. פדיון פטר כבש? חמור. מה זכו החמורים שיש פדיון פטר חמור? מה הקדוש בחמור? שכל ישראל שיצאו ממצרים, כל אחד נסע עמו 50-80 חמורים לובים, חמורים ענקיים, עמוסים בכסף וזהב ממצרים. אמר הקדוש ברוך הוא, אתם עזרתם לבנים שיצאו ממצרים,
אתם זוכים בפדר חמור. בואו לא שחייב לאף אחד. אף אחד. כל מי שעשה פעולה ולו הקטנה ביותר, היא זבל. שמעתם על איזבל? היא זבל. שמעתם עליה? היא הייתה ראש של חבורת הזבל. היא הייתה אשתו של אחאב. היא הייתה מרשעת גדולה. היא הייתה הורגת את כל הנביאים בישראל. היא תמכה בנביאי בעל. כמו שהיום יש לך כל מיני אנשים שנחיים בתורה, זה היה הסגנון. היא הייתה אשתו של המלך, אחאב. הדברים שעשתה היו נוראים ואיומים. והקדוש ברוך הוא גזר עליה כשתמות יאכלו אותה הכלבים. ואכלו אותה הכלבים. אבל כפות רגליים וכפות ידיים שלה ניתנו לקבורה. שואלת הגמרא, למה? למה נשארו כפות ידיים ורגליים? תראו, אפילו הקדוש ברוך הוא בתוך העונש, הוא מתחשב באדם, מגיע לו משהו. מגיע לה שזה ייקבר. למה? אומרת הגמרא, כי היא הייתה רוקדת לפני חתן וקלה, אז עם הרגליים, והייתה מטפחת בידיה. קבורה. אנחנו נשאר חייב לאף אחד. גם רשע, בתוך מסים שלו היה משהו טוב, גם הוא יקבל. לא נשאר, הקדוש ברוך הוא אל אמונה ואין עוול, צדיק וישר הוא. אז כל אחד מאיתנו צריך לדעת, אתה מקריב? אתה לא מקריב כלום. כל מה שאתה מקריב זה כלום. אתה לא יודע מה אתה הולך לקבל. אתה לא יודע מה אתה הולך לקבל. אשרו, אני הקרבתי, חזרתי בתשובה, מה הקרבת? הקרבת, הקרבת זבל? מה יש כבר להקריב? ודאי שהניסיון הוא קשה, אבל בדיעבד, אחרי שזה עובר, אתה רואה... תארו לעצמכם, רבותיי, שאחד בא, והוא לבוש בגדים צועים, בגדים מלוכלכים, קרועים, בלויים, אבל הוא איתם שני, והוא... אתם מכירים את אלה שהוא לא מסוגל להוריד את הבגדים האלה, מה קרה לך? זה בגדים שלי? זה... בא איזה עשיר, ושכנע אותו, ולקח אותו לבית מרחץ, ושתף אותו, וסיפר את שערות ראשו ואת זקנו, והוציא אותו חדש, והלך איתו לחנות, וקנה לו חליפה יקרה ביותר, והלביש אותו מחלצות. והוא אומר לו, אתה יודע איך אני הקרבתי את הבגדים שלי? מה? הוא ידע משוגע. אתה יודע מה אני... מה הקרבת משוגע? אפילו... זה סמרטוט שאפילו אף אחד לא יעיז לנגב איתו משהו, כי זה היה כל כך נורא והיום. התנערי מעפר קומי, לבשי בגדי תפארתך עמי. כך אומר לנו הקדוש ברוך הוא. תתנערו מהשטויות. אדם נבהל. אתה לא מפסיד. אתה רק מרוויח. אדם כי יקריב מכן קורבן השם. הקורבן האמיתי רבותיי זה מפה. הסמל, הכבש, אלה זה רק סמל בשביל פעולה חיצונית. אבל עיקר ההקרבה היא מפה. שאתה תרגיש שמה שנעשה בבעל חיים הזה היה ראוי לעשות בך. זה הגדולה. והקדוש ברוך הוא לא מודד את האדם על כמויות. וזה העוצמה. לא על כמויות. אדם יביא קורבן עולה, הלך יביא פר. זה עולה מלא כסף. אתם יודעים מה זה? זה עולה מלא כסף. אז איך הוא יגיע לבית המקדש? הוא יכול להגיע באיזה, אולי באיזה גאווה כזאת. תראה מה אני מביא. השני יביא כבש. גם. גם דבר גדול. השלישי יביא עוף. ואחד בא העני הזה והביא סולת. בנפש כי תקריב קורבן מנחת סולת. מה זה סולת? שקל וחצי? שלוש שקל? איך הוא נכנס לבית המקדש? בבושה. הוא מחביא את זה שלא יראו מה הוא מביא. ומקריבים את זה הכהנים על גבי המזבח. וקמץ את המנחה, שם אותה על גבי האש. מה כתוב פה? ונפש כי תקריב. מה כתוב למעלה בקורבן הראשון? אדם כי יקריב מכם קורבן לשם. פה כתוב אדם, פה כתוב נפש. מה ההבדל? אומרת הגמרא מסכת מנחות. למה כאן כתוב אדם, כאן כתוב נפש? אומרת הגמרא, כי העני הזה שאין לו מה להביא, והוא מביא סולת, קשה לו, גם את זה אין לו, אבל הוא מביא את זה מהנשמה שלו. אמר הקדוש ברוך הוא, מענה עלי עליו כאילו נפשו יקריב לפניי. שמעתם? זה לא נאמר אצל זה שהביא פר או כבש. לא. נפש זה בסולת, כי הוא בא והביא ממה שאין לו. העשיר הביא פרש לו 700 פרות. אבל זה אין לו. ונפש את נפשו כאילו יקריב לפניי. מכאן למדו חכמים, אחד המרבה. ואחד הממעיט, ובלבד שיכוון ליבו לאביו שבשמיים. מה הייתה כוונת הלב שלך?
על זה אנחנו עובדים. ולעובדו בכל לבבכם. ולעובדו, רבותיי, לב, לב, לב. אפילו אנחנו בתור בני אדם אוהבים את הלב יותר מכל דבר אחר. אפילו אנחנו. קחו לעצמכם דוגמה. באת לבקר אצל חבר. אבל החבר הזה עשיר כמו קורח. למנצח לבני קורח מזמור. איזה עשיר, וואו. אתה דופק אצלו בדלת. הוא פותח את הדלת ככה. מי זה? איך קוראים לך? מה שם אב? שם האם? איפה אתה גר? מה מספר נעליים? מספר מכנסיים? מה המספר של הוויזה? זה אתה, שלום. כנס, כנס, כנס. אתה רואה את הפנים שלו? תפלו וודשו, אתם יודעים מה זה? שב, מביא לך את כל המאכלים, אבל עם פרצוף כזה. תאכל. אתה יכול לאכול? אח שלי, לא מסוגל, אני מפוצץ. והוא צודק, הוא לא מסוגל, אי אפשר להכניס כלום. אני ממהר, אני הולך. שמתם לב? הוא ירגיש לפניך את כל העולם. אבל זה בלי פנים. זה בלי... הגמרא אומרת, אין צדקה משתלמת, גמרא מסכת סוכה, אין צדקה משתלמת אלא לפי חסד שבא. מה פשט? זרעו לכם צדקה, גמרא את זה לפסוק, זרעו לכם צדקה וקיצרו לפי חסד. מה זה? אין צדקה משתלמת, כשהוא לא משלם לך על הצדקה אלא לפי חסד שבא. זאת אומרת, נתת צדקה לעני אבל עם פרצוף חמוץ? חסר, חסר מאוד. חסר מאוד. יותר מזה, הגמרא אומרת, הנותן מטבע פרוטה לעני, מתברך בשש ברכות. והמפייסו בדברים, מתברך ב-11 ברכות. מה? זאת אומרת, מי שלא נתן לעני כלום, אחד בא לעני, זהו, קח 10 שקל, קח, קח. השני לא היה לו כסף. אמר לו, אח שלי, מצטער, אין לי. אבל מה זה אני רוצה לתת לך? אבל הלוואי שהשם ייתן לך. הלוואי שבעזרת השם תצא מהבעיה, שיהיה לך חיים טובים, שתצליח, שהשם ייתן לך ישועה בקרוב, אח שלי. אני אומר לך, אני רומת לתת לך, אין לי. זה מתברך ב-11 ברכות, והוא שנתן 10 שקל, 50 שקל, 100 שקל, 6 ברכות. למה? גדול המלבין שיניו לחברו יותר ממשקהו חלב, שנאמר, חכלילי מיין ולבן שיניים מחלב. מה זה מלבין שיניו לחברו? מה, ככה עשה לו על בנת שיניים? מלבין שיניו לחברו זה ככה. חייך לו. בוקר טוב, יש כאלה? בוקר טוב. טוב שאתה לא הורג אותי, אומר לי בוקר טוב. חייך! בוקר טוב, תראה לי שטוב לך לראות אותי. אתה מראה לי שאתה סובל שאתה רואה אותי ומינימוס. בוקר טוב, בוקר טוב. עוף, עוף, יאללה. בוקר טוב, רק תעוף לי מהעיניים. זה בוקר טוב? בוקר כן, אבל טוב כל כך, אני לא יודע כמה. הרב עובדיה, מרן הרב עובדיה, אמר סימן, תראה זה יופי. הלחמה, ען, יא. ככה נוכלים בליל הסדר. הלחמה, לחם, נתת לעני לאכול, נתת לו כסף לקנות אוכל. הלחמה, איך כותבים ה בארמית? היי א', כמה זה היי וא'? 6. נתת לו לחם, קיבלת? 6 ברכות. ען, יא. תחלק את המילה ען, יא לשניים. ען, יא, כותבים עין, נון, יוד א'. ען, ענית לו דברים? יוד א' ברכות. הרווחת. ציור שני, אחד ניגש לבית של חבר שלו, אני מרוד מדאורייתא ומדרבנן, גמור, דלפון אספתא פורתא, 10 בני הבן בישיבה אחת, דופק לו בדלת, אח שלי, כפר עליך, כנס, כנס, כנס אח שלי, שב, מה זה, וואי, איזה שמחה, וואלה, תאמין לי, אח שלי, אני לא יודע, לא נעים לי, אין לי יותר מדי, אבל וואלה, מה יש? אנחנו רוצים מהמקרר איזה עוגה שצריך להביא אותה עם גרזן. זה עולה, לא הולך בלי גרזן, זה צריך. צריך ליד זה איזה קוסטה שלא תחנק בדרך. אני מבטיח לך שאתה אוכל ושותה וחייך ונהנה וממשיך לשבת. יש גמרא, מסכת קידושין. הגמרא אומרת, דברת שם בעריכות על עניינים של כיבוד אביהם. אומרת הגמרא, יש מאכיל אביו פיסיונה ויורש גיהנום.
ויש מתחינו ברחיים, וזוכה לעולם הבא. מה זה פיסיונה? פיסיונה זה אוף יקר ביותר. מנה 100 דולר. בסדר? יש אחד נותן לאבא שלו כל יום מנה פיסיון ב-100 דולר, והוא עולה לשמיים גיני גינה. והשני לוקח את אבא שלו נותן לו לעבוד ברחיים. אתה אומר, זה ברחיים? הרחיים הגדולות, ששברים מזיזים אותם, והוא מסובב. והוא יורש גן עדן. איך זה? שימו לב כמה זה נורא. תראו גישה. אומרת הגמרא, מאכיל אבי פיסיוני ויורש גיהנום, שכגון שאומר לו, תאכל זקן, תאכל רק תשתוק. נותן לו את האוכל, תאכל, תרד לי מהווריד. כך, תחנה, עזוב אותי. זה יורש גיהנום. הוא מאכיל אותו אוכל הכי טוב, אבל מה הפרצוף שהוא הגיש את זה? אבל יש את השני, שמתחינו ברחיים. כגון שגזרו על אביו עבודה בבית המלך. אבא שלו נתפס, וגזרו לעבודה בבית המלך, הולכים לקרוע אותו שם. שם ישברו לו את העצמות. והוא בעצמו עובד ברחיים. והוא צריך פרנסה. הוא אומר, אבא, אני הולך במקומך לבית המלך, ישברו לי את העצמות, תעבוד במקומי ברחיים. זה נכנס לגן עדן. תן לאבא שלו לעבוד, שבר לו את העצמות. הוא יירש גן עדן. איך זה יכול להיות? זה מאכיל? זה מעביד? זה גן עדן, זה גיהנום. לב! אח שלי, לב! הקדוש ברוך הוא רוצה את הלב שלך, תדע לגשת. תדע לדבר, תדע לפייס, תדע לחייך, תדע לטפוח על שכם, לאמץ ברכיים כושלות, ראית חבר שלך בצרה, תדע לעודד, תדע לעזור, אל תתעלם, לא תוכל להתעלם. למה אתה מתעלם? תן לו יד. חזל אומרים, שתדע לך, מי שרואה את החבר שלו הולך ליפול ועוזר לו, זה דבר גדול. למה? לפני שבן אדם נופל, קל להעמיד אותו. אחרי שנפל, קשה להרים אותו. צריך לעזור לו לפני שיפול. זה החוכמה. יש דבר שנקרא גמילות חסדים. אתם יודעים מה זה גמילות חסדים? שמתם לב שהמילה גמילות חסדים קצת מוזרה. מה זה גמילות? גמילות? מה זה? גמילות זה מלשון לגמול. אומר לך, תגיד לי, אתה גמלת כבר את הילד שלך מהטיטול? הילד שלך נגמל כבר מהעיניקה? טוב, את זה אני לא מזכיר, היום נשים לא מניקות, רחמנה לצלן, זה נשמע כמו איזה איסור דאורייתא. דור של מטורפים. אנשים לא מבינים מה זה מעלה של ילד יונק, לפי הקבלה, לפי המציאות, לפי הבריאות. לא, לא יתואר ולא ישואר. כמה חוכמה ילד מקבל מתוצאה מניקה, כמה קשר לאימא שלו. חוכמת אין סוף. כתוב בחז"ל שזה כמו מן, חוכמת אין סוף, הילד נהיה חכם, חריף, בעל רגשות טובים. קח מטרנה, קח, שתה, יאללה, שתוק, קח. אני לא מדבר על כאלה מסכנות שלא יכולות להניק. מדבר על העצלניות האלה. עצלה בתית, נהיה לי בקבוק, שכוח אני. אמא שלי הניקה את כל האחים כמעט עד גיל 4. שמעתם? כמעט עד גיל 4 יונקים. איפה היום? מי שהגיע, אנחנו ניקח חודשיים, קונים לה מדליה. ילד, זה לא עוד איזה אבי זר בבית. זה משהו שצריך להשקיע בו. אם אין גדעים, אין תיישים. אז זה צריכים לדעת, רבותיי. כשאני מדבר על מציאות של אדם, אדם כי יקריב מכם קורבן השם. צריך קודם כל להיות בן אדם כדי להקריב קורבן השם. להיות בן אדם, זה המעלה הגדולה, זה השם הזה שאתם קוראים אדם. אדם זה ביידיש שאומרים, החפץ חיים רצה להגיד על מישהו שהאיש גדול היה, הוא היה מנץ', הוא היה בן אדם. אתה יודע מה זה בן אדם? יש לו מידות, יש לו דרך אחרת, יש לו כבוד, יש לו, הוא איש שיח, הוא מבין עניין, הוא חי. אתה מרגיש לידו בטוח, אתה מרגיש מישהו שאוהב אותך, מישהו שלא מחפש את המידות שלך. איך זה נקרא? איי, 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 כמה הדבר הזה נורא. אדם שמתכבד בקלון חברו. הוא מתכבד בדברים, בנפילות של החבר שלו. מתכבד בקלון חברו, אין לו חלק לעולם הבא. צוחק עליו. אתה צוחק עליו. ואם היית גמור, היית רוצה שצחקו עליך? מנדסן נלך לך לירח לה תאבי? מה שאתה שונא שעושים לך, למה אתה עושה למישהו אחר? למה אתה מתעצבן ולא אתה עושה את זה? תדע לאמץ ברכיים כושלות. תדע לעזור. למה קוראים לזה גמילות חסד? גמול דלים. מה זה גמול? גמילות זה מלשון לגמול אותו. אל תיתן לו חסד. תגמול אותו מהחסד. הרגיש אחד כל הזמן נותן לשני.
קח כסף, קח כסף, קח כסף. אתה לא גומר אותו. הוא נשאר כל החיים שלו בתלות. בוא אני אתן לך עבודה. זה חסד גדול. בוא אני אסדר לך מקום עבודה. תגמול אותו מהחסד שיוכל לעמוד על הרגליים. זה מטורף. תגמול אותו מזה. אדוני, אתה לא צריך לחסדי אחרים. תפסיק. הגמרא אומרת, כל מי שצריך לשולחנם של אחרים, שאוכל על שולחן אחרים, כל העולם חושך בעדו. זה חושך. זה מטורף. הוא צריך אותך. אבותיי, הפירוש של הקרבה, פירושו של דבר שאני מוכן לתת את הלב שלי, את הנפש שלי, למען האחר, למען הקדוש ברוך הוא. אנחנו צריכים ללמוד, רבותיי, שהדבר הכי יפה בעולם זה תורה. אם החברה שלנו הייתה מתנהלת על פי תורה, רבותיי, כולנו היינו האנשים הכי מאושרים עלי אדמות. כי כל אחד היה נהנה לראות את השני. כל אחד היה שמח בשמחת השני. יש אנשים שלא רק שלא שמחים בשמחת השני, כל שמחה שיש שום שמחים אצל השני. מה אתה אומר? מה שמו? מה קנה הבית? אללה נעל אבא שלו. מאיפה יש לו כסף? הוא גנב לך אתמול בלילה, אתה לא יודע? מה קח לך מהכיס? מאמא שלך או מאבא שלך? השם נתן לו, תשמח. אללה, איך, כאילו, מה יש לך? תגיד לי, יא מלעון, מה העיניים שלך צרות? רוע לב, תשמח. דוד המלך אומר, נתת שמחה בליבי, מעת דגנם ותירושם רבו. אומרים חזל, מה זה? דואג ואחיתופל, שני הסונאים הגדולים של דוד, מחפשים להרוג אותו, לפרק אותו מהחיים. וכשהיה אומר, דוד, כשהייתי רואה שהדגן והתירוש שלהם מתרבה ונים משירים, זה עושה אותי שמח. זה עושה אותי מאושר. נתת שמחה בליבי. זה אדם שאוהב השם. כשאדם אוהב את הקדוש ברוך הוא שמח במה שהשם עושה. הוא שמח במה שיש לאחרים. ולכן רבותיי, כל אחד מאיתנו צריך לדעת. אני צריך לשמוח במה שיש לאחר. לא לכאוב לו הלב. ומי ששמח בשמחת האחר, יש לו הרבה שמחות בחיים. השמחה שלי, והשמחה שלו, והשמחה שלו, והשמחה שלו, והשמחה שלו. כל הזמן יש לי שמחות. וטוב לב משתה תמיד. מי שיש לו טוב לב, תמיד הוא במשתה, תמיד שמח. השתבח שבו, במה שלו מתחתן. הוא נולד לו בן, הוא איזה קנה אותו, ברוך השם, סכן. אני עושה עם טרנטה פה בשכונה, ואללה, מסכן, תראו את השכב סקיות, מסכן, הדם שלו עצה. זה אדם טוב, שמח. אבל יש אחר, הוא שמח רק פעם אחת. כשיש לו איזה שמחה, הוא שמח. יש לו בן אחד, יש לו התחתן, הוא שמח. והשאר יש לו מלא צרות. הוא התחתן, איי! הוא נולד, איי! הוא כל הזמן סובל. זה חולה. זה מחלה. אדם צריך לטפל בעצמו ולדעת, הלו, מה שהשם עושה, תשמח. השם נותן למישהו אחר, תשמח. למה השם נתן לו ולא לך, תשמח. אתם יודעים מה הכי מצחיק אותי בעולם? אחד הדברים הכי מצחיקים. שאנשים אומרים, בואי נבין, אני לא מבין, כבוד הרב, תגיד מה שאתה רוצה, אני לא מבין. מה אתה לא מבין? אתה לא מבין מלא דברים, יש לך בטטה בתוך המוח, מה אתה מבין הכל? אם היה ראש חיה שקוף, חמורים היו באים לאכול דקה שיש לך בתוך המוח. מה אתה, אני לא מבין, מה אתה מבין הכל? אתה מבין בהנדסה קינטית? לא. מה אתה, אתה מבין הכל? אתה מבין קבלה, אתה מבין גמרא, אתה מבין שולחן ערוך, אתה מבין יורה דעה, אתה מבין עירובין, אתה מבין יבמות. אני אתן לך דף ת' עמוד ב' במסכת יבמות, רק תקרא שלא ישבר לך השיניים, נראה אותך. תעשה לי את המשפחולוג אשר רשי אומר, זה התחתן עם זה, זה התחתן עם זה, נולד בן של זה, זה התחתן עם זה, זאת יבמה, זאת צרה, בוא נראה אותך. צרה, יהיה לך מלא צרות, אתה לא תבין מילה. אז אתה לא מבין, מזל טוב שאתה לא, באמת אחי, משתתף בצערך. אתה יודע כמה דברים אני לא מבין? מלא, רשי כותב בגמרא, דבר זה איני יודע מהו. חילה רשי, למה אתה צריך לספר את זה לכולם? אתה יכול להעלים את זה, אתם יודעים כמה דברים רשי, פסוקים שלמים לא כתב כלום. בגמרא מלא ממרות הוא לא כותב, מדלג. אל תכתוב, אף אחד לא ידע שלא ידעת. רשי רוצה לגלות לכולם, גם רשי, אני לא יודע. לעולם ילמד אדם לשונו לומר, איני יודע. אז אתה לא מבין. אז יש אנשים, אני לא מבין, אז אתה לא מבין. מה אתה לא מבין? איך זה יכול להיות? וואלה, אני יותר צדיק ממנו. יש לנו פה ברומטר של צדקות. הוא בודק. בוא'נה, אני 160. הוא בקושי 60, המחנוע הזה. איפה אתה יודע? תגיד, אתה משוגע. אדם יראה לעיניים והשם יראה ללבב. אתה יודע מה הוא חושב בחדר חדרים? אני לא יודע. ובוא נאמר שאתה צודק. ובאמת הוא פחות צדיק ממך. והשם נתן לו עושר וכבוד, ונתן לו ולך לא נתן.
ואתה מתלונן, למה לא נתנו ולי לא נתנו? עכשיו בוא נשאל שאלה הפוכה, האם גם כאשר אתה רואה אחד צדיק ממך בדיוק במאה דרגות, והוא חולה במחלה הכי קשה בבית חולים, אתה גם שואל, למה? הוא יותר צדיק ממני, למה? שאלת פעם, למה אתה לא? למה אתה לא חולה גם? אתה משוגע, תיגע בעץ, תעצבו דח שלי. משוגע! אבל אנחנו קוקו, אתם יודעים מה זה קוקו? זה מה שאנחנו, קוקו! לא חושבים, חושבים איך שבא לנו. אם אתה דוגרי, לך עד הסוף דוגרי. עד הסוף, אם הוא קיבל חלעה, אתה צריך לשמור 8 חלעות. כזה אחד קיבל כזה פצצה, יש לך לשבור לך את כל העצמות. איך אתה חי בכלל, אני לא יודע. אני במקום הקשור סוגר לך את האף באותו רגע. איך אתה חי? אבל הקדוש ברוך הוא יש לו חשבונות אחרים איתנו. כי לא מחשבותיי מחשבותיכם ולא דרכי דרככם. מה אתה מבין מהחיים שלך? אתה היית פה גלגולים קודמים, אתה יודע מה כל אחד עבר. מה אתה נכנס למקומות שאתה לא יודע איך לצאת מהם? סגור את העיניים ותעשה שמע ישראל. אדוני אלוהינו, אדוני אחד. שמע ישראל. סגור את העיניים. למה סוגרים את העיניים? פשטה פשוט סוגרים את העיניים כדי שנוכל לכוון ולא להתרכז בדברים אחרים. צריך הרבה ריכוז בקריאת שמע, כי מישהו לא כיוון בפסוק ראשון ליצא ידי חובה. אבל שמע ישראל זה פסוק האמונה שלנו. אתם יודעים איך עושים אמונה? סוגרים את העיניים. אני לא מבין כלום. אני אחריך גם עם עיניים סגורות, ריבונו של עולם. לא מבין שום דבר ואני לא חושב שאני צריך להבין. כי אדם לא מבין בורא. אני לא מבין כלום. אבל אני איתך. שמע ישראל. רבי נחמן בן ברסלב עליו שם כותב, שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד, השם, אלוקינו, השם זה רחמים, אלוקינו זה דין. אז יש אנשים יחשבו, יש חס ושלום בר מינן, בר מינן, שתי רשויות. יש בר מינן, חס ושלום, איזה אל אחד שהוא נותן את הטוב, ויש אלים שנותנים רע. חס ושלום, שמע ישראל, תקשיבו טוב עם ישראל, השם, הוויה הדנות שהוא זה רחמים, אלוקנו, שזה דין, השם אחד, זה הכל אחדות אחת. הכל לטובה, כל מסתובב לקו אחד ישר. רבותיי, אנחנו צריכים להיות אנשים חושבים מהמוח ועם הרבה הרבה רגש מהלב. אדם מתפלל תפילת 18, תפילה היא כנגד הקורבנות. תקנו תפילות, הגמרא אומרת, תפילות כנגד תמידים תקנו. אתם יודעים מה זה תמידים? יש קורבן תמיד, תמיד פירושו הוא אף פעם לא מפסיק. כל יום יש את הקורבן הזה. בכיפור, בשבת, בשבועות, בסוכות, בפסח, אין מצב שזה מפסיק. תמיד, קורבן תמיד של שחר, קורבן תמיד של בן הארבעים. כל יום. תמיד, כשמו כן, תמיד. טוב. אומרת הגמרא במסכת ברכות, תפילות כנגד תמידים תקנו. התפילות תקנו אותם כנגד קורבנות. שחרית כנגד תמיד של שחר. מנחה כנגד תמיד של בן הארבעים. ערבית כנגד כתר חלבים ואיברים שהיה זמנו כל הלילה. כתר חלבים ואיברים מצוותן עד שעלי עמוד השחר. אז התפילה היא כנגד הקורבנות. על שלושה דברים העולם עובד, על התורה ועל העבודה ועל גמילות חסדים. על התורה, פשוטו על התורה. כי אמר השם, אם לא בריתי יומם ולילה חוקות שמיים וארץ לא שמתי. אם אין בריתי יומם ולילה, אם לא שעמדתי את העולם על תורה, אין חוקות שמיים וארץ. העולם עומד על התורה. ועל העבודה, לא מפלגת העבודה. זה למרות מפלגת העבודה העולם קיים. זה למרות. ועל העבודה, איזה עבודה? עבודה בסלקום. איזה עבודה? עבודה אני יודע מה, באבן וסיד. הלו! על העבודה, עבודת הקורבנות. בעל גבילות חסדים, כי פשוטו, גבילות חסדים. על זה הולמד העולם. אז עמוד הקורבן הוא עמוד גדול מאוד. ואנחנו מתפללים כנגד זה. מה עושים בתפילה? מתפללים עם הפה? עם הפה ודאי. מי שיתפלל עם העיניים שלו, להלכה לא יצא ידי חובה, יתפלל רק ככה. יש כאלה חושבים שקוראים סיפור, אני רואה אותם מתפללים. מה אתה קורא, סיפור? שלא תחפש את סינדרלה באמצע. מה אתה עושה? הלו. מתפללים, מוציאים מילים בפה. אמנם בתפילת 18 אסור להתפלל בקול רם, אבל צריך לחתוך בשפתה. בגמרא לומדת את זה במסכת ברכות, מחנה, תפילת חנה. וחנה היא מתפללת וקולה לא ישמע. היא מדברת על ליבה וקולה לא ישמע. מכאן למתפלל שצריך שיחתוך בשפתה. אוקיי. אז מתפללים 18. מה העיקר? להוציא בפה? ודאי. אבל מה צריך עוד? ת
תפילה בלא כוונה, אומר התנא באבות, כגוף בלא נשמה. חבר'ה, אני שואל אתכם שאלה, מה שווה גוף בלי נשמה? שווה? שווה חברה קדישה. מה הוא שווה? אלונקה. הלו, הלוויתו של זה וזה, תצא בשעה זה וזה, תראות. תפילה בלי כוונה זה כמו גוף בלא נשמה. אדם שמתפלל מה צריך, יהיו לרצון, אמרה, פי והגיון. ליבי לפניך, אדוני צורי וגורני. יען ניגש העם הזה, אומר הנביא, בפיו ובשפתיו כיבדני וליבו רחק ממני. הנני יוסיף, אני לא רוצה להגיד איזה כללות יש שם. ירחם השם. הלו, תפילה צריכה לב. כמו שקורבן צריך לב. צריך לב. צריך כוונה. צריך להרים עיניים למעלה ולהרגיש את הקדוש ברוך הוא שהוא שומע אותך. אני מדבר איתך כצר את דברי של רעהו. אתה מדבר איתו. אתה מבקש ממנו. ואתה יודע שאין אף אחד בעולם שיכול לעזור לך בחוץ ממנו. והלב שלך חי בתפילה ולא לב מת. יהיו לרצון עם רפי והגיון ליבי לפניך. ולעובדו בכל לבבכם. איך קראו לתפילה? ולעובדו בכל לבבכם. שאלו חזל איזה עבודה שהיא בלב. לעובדו בלב? ראיתם פעם אחד עובד בלב? תגיד לבעל הבית שלך, אני מחר בא לעבוד עם הלב. הלב שלי יגיע לעבודה, תדאג. מי עובד עם לב? עובדים עם הידיים, עובדים עם הרגליים, עובדים עם הראש, אני יודע, מה עובדים? מה זה? ולעובדו בכל לבבכם איזו עבודה שבלב זוהי תפילה. זאת אומרת, רבותיי, שהקורבנות שלנו לא נגמרו. זה הקרבה גדולה. להתפלל, זה הקרבה גדולה. צריך לעזוב באמצע העבודה, פתאום יש מנחה, פתאום יש ערבית, שחרית בכלל, צריך לקום בבוקר, למהר, לך להתפלל. יש כאלה, אני מתפלל בכותל. מה זה כותל? בקיר של הבית. כל יום מתפלל שם. יש כאלה, אני מניח תפילין 18 ועף. יש כאלה, אני רק מניח תפילין. יש כאלה, מכין תפילין לפני השקיעה. יש כאלה, מכין תפילין לפני חצות. כל אחד עם הבלבולי מוח שלו. הלו, זה הקרבה, זה קשה, צריך לקום, צריך... יש אנשים הרעיות, בוקר בוקר בנט והולך לעבודה. לא מבטר, אין, לא מבטר, לא ראשון, לא שני, לא שלישי, לא חמישי, לא משנה. יש ספר תורה, אין ספר תורה, יש ספר תורה, היום אני הולך. וכשאין ספר תורה, לא צריך ללכת לבית כנסת. צדיק, והצדיק איבד כלי חמדתו, ככה אומרים בוידוי של רבנו ניסים. ביטלנו אמן. ביטלנו אמן יש מרבה. ביטלנו קדיש, ביטלנו קדושה. ביטלנו ביטלנו. צדיק, תראו כמה, איך זה עובד. צדיק, צדיק, איך כותבים צדיק? צדיק, דלד, יוד, קוף. צדיק, 90. 90 אמנים, אדם צריך לענות ביום. 90 אמנים. דלד, זה 4 קדושות צריך להגיד ביום. מה זה 4 קדושות? קדושה אחת של יוצר. נכון, אנחנו אומרים קדוש, קדוש, קדוש ביוצר. נכון? ברכות קריאת שמע. קדושה אחת של חזרת השץ. קדושה אחת שלו בא לציון, קדושה רביעית במנחה וחזרת השץ. הנה לנו 4. צדיק אמנים, דלי קדושות, יוד, יוד קדישים. 10 קדישים נשמע ביום. קוף, 100 ברכות. זה נקרא צדיק. צדיק אמנים, דלי קדושות, יוד קדישים, קוף, ברכות ביום. חייב אדם לברך כל יום 100 ברכות, זה הלכה בשולחן ערוך. חייב אדם לברך 100 ברכות ביום. בשבת, חסרים לנו 100 ברכות. למה חסרים לנו? כי הברכות שלנו מתבססות גם על תפילה. ובתוך התפילה, בכל תפילה שלך 19 ברכות. רק תעשו חשבון 19 ברכות כפול 3 ביום, תראו לאן הגעתם? 57, נכון? בשבת יש לנו בכל תפילה רק 7 ברכות. תראו כמה חסר לנו, בכל תפילה חסר לנו 12. כל תפילה של שבת היא 7 ברכות. 3 ראשונות, 3 אחרונות, ואחת באמצע מקדש השבת, 7. אז חסר לנו. חסר בשבת 20 ברכות. מרן הרב עובדיה עליו השלום, הוא כתב שמתחילים לספור את זה מלילה עד לילה. איך שנכנס שבת בלילה, עד מוצאי שבת, זה הספירה של המאה. מרן הרב עובדיה מעיד על עצמו, אני הייתי סופר אותם בידיים. עוד אחד, עוד אחד, עוד אחד, לראות שהשלמתי. הוא אומר, היה לי צער גדול. אומר הרב, היה לי צער גדול. ביום הכיפורים, שיגיע למאה ברכות. כי ביום כיפור אי אפשר לאכול, אי אפשר לזה, פחמתי בדברים. אז הייתי מברך בורא עצה בסמים, בורא מיני בסמים, בורא עזבי בסמים, הנותן ריח טוב בפירות. וכל הזמן הייתי דואג שלא יחסר לי. העשירים, אתם מבינים, העשירים. הוא דואג. ואנחנו מיליונרים. ברכות, 200 ברכות, דלת קדישים. אל תדאג, אני אומר לך, אני צדיק. אני צדיק. אני אומר לך, אני צדיק בלב. הלב שלי חבל לך על הזמן. שאנשים, אני דתי בלב. רק שלא עושים לך לב פלסטיק. הוא דתי בלב. אחד יגיד לאשתו, אני אוהב אותך בלב. עם מחשמך.
זה אהבה? מה זה בלבולי מוח? אני מאמין בשם. אתה שומר שבת? לא. אני מאמין במדינה ואני שורף את הדגל. מאמין בעבר חל הזמן. מאמין במדינה. אני מצביע על הפדיון. מי אתה עובד? איך זה הולך ליחד? אמונה זה לא דיבורים, זה מעשים. למה יישא לו? יוצא מכוח נפועל? בוא נראה מה זה, מה זה, מה זה בן אדם. זה העבודה. אתם יודעים, כתוב, תרשמו את זה יפה, כתוב בשיר השירים, האלף לך שאלונו, ומתיים לנותרים את פריו, היושבת בגנים, חברים מקשיבים לכולך שמיעיני. דרשו את זה כך. האלף לך שאלונו, אדם שמברך כל יומי הברכות, כמה שכר שלו? 100 זהובים. למה? הגמרא במסכת חולין אומרת, היה פעם אדם אחד, עשה שחט עוף. שחט עוף. יש מצווה, מי ששוחט עוף, איש כי יצוד צד חיה עוף, ושפך את דמו, בכיסה ובאפה. יש מצווה, תעשה מדורית, הנכסות, כיסוי אדם, מברכים על זה, אשר כשאנו מצוותיו, מצוותיו לכסות אדם באפה, על כיסוי אדם באפה. וצריך להיות עפר למטה ועפר למעלה. אז מחזיק את העפר, לברך, מחזה. של מי המצווה הזאת? למי המצווה שייכת? מצוות כיסוי אדם. יש לי עוף. באתי לשוחט, אמרתי לו, תשחוט לי את העוף. הוא שוחט. למי שייכת המצווה? לבעל העוף או לשוחט? אומרת הגמרא, המצווה שייכת, וכאן פסק שולחן ערוך, לשוחט. למה? שנאמר ושפך וכיסה. מי ששפך הוא יכסה. מי שפך את הדם? לשוחט. היה אדם אחד, ראה את החבר שלו שוחט, אמר, בואי נה, זה גנב, זה בשמן, הבטטה הזה, כל יום עושה כיסוי אדם. מה היה שייתן לי פעם אחת? יש לו מלא. איך שראה שהוא שחט, קפץ, היה ספורטיבי הבחור. זינק, לקח, ברוך אתה השם, הכיסוי אדם עבר כיסוי. אמר לו, גזלן, זה מצווה שלי. הלוואי שאנחנו נריב על מצוות, תראה איזה ריב. זה מצווה שלי, אני אתבע אותך בבית הדין. תראה לכם אחד לבוא לבגץ, הוא גנב לי מצווה, הוא עשה כיסוי אדם בעפר. הוא אומר, מה זה כיסוי אדם? הוא לא יודע מה החיים שלו, הרב שופט שם, הוא לא יודע איך קוראים לו. הוא לא יודע מה זה מצווה אחת בתורה, הוא יודע משהו מהחיים שלהם? טוב, לקח אותו לבית הדין. אתם יודעים מה טבעו אותו, מה חייבו אותו לשלם? 10 זהובים. אומרת הגמרא, שכר מצווה בעולם הזה, בעולם הבא אין לזה מחיר. פה בעולם הזה, בין אדם לחברו זה 10 זהובים. אומר, עכשיו תראה איזה יופי. האלף לך שלמה. מה זה שלמה? מלשון שלם. אדם שישלים כל יום 100 ברכות. כמה זהובים יש לו? בואו נעשה. 100 ברכות כפול 10 זהובים. כמה זה? אלף. האלף לך שלמה. מי שישלים 100 ברכות יש לו 1,000 זהובים. ומתיים לנותרים את פריו. מה זה לנותרים את פריו? 200. כמה זה 200? 200 זהובים. כמה זה? 20 ברכות. כמה ברכות אמרנו חסר בשבת? 20. בשבת חסר לך 20 שזה 200, איך תשלים אותם? לנותרים את פריו, קח פירות, בורא פרי העץ, בורא פרי האדמה, בורא פרי הגפן, תברך על היין, תברך, תעשה ברכות, ככה תספור אותם ותגיע. מה עוד? היושבת בגנים, חברים, מקשיבים לקולך שמיעיני. מה זה יושבת בגנים? גנים, זה בתי כנסיות ובתי מדרשות. ככה כאמר בלעם הרשע, כגנים, כגנות עלי נהר, כערים נטע השם. מה זה גנים? זה בתי כנסיות ובתי מדרשות. מה זה? מרן כותב בשולחן ערוך הלכה. אדם שעולה בשבת לתורה. נכון? יש בשבעה עולים, ויש אחר כך אתה מפטיר. שבעה עולים האלה, 8 עולים יותר נכון. כל אחד מברך ברכה לפניה וברכה אחריה. אשר בחר בנו מכל העין נתן לתורתו, ברוך אתה השם נותן לתורה בהתחלה. שמסיים, ברוך אתה השם, על פי מחלב אשר נתן לנו תורת אמת, תורתו, תורת אמת, חייל עמדה בתוכן, ברוך אתה השם נותן לתורה. תראו אותם כמה יש לנו. זה ברך 7 אנשים, כפול 2 ברכות, כמה נהיה לנו? 14. אחר כך יש את המפטיר, כמה יש לנו כבר? 16. המפטיר מברך בסך הכל 7 ברכות. 2 על התורה, ועוד 5 על התורה ועל העבודה. 2 לפניה ועוד 3 לאחריה, נכון? זה נהיה 7, למה הוא מברך כנגד כל 7 עולים? ככה כבר עומד, מסכת מגילה. שימו לב, הוא ישלים. אומר מרן, מי שמברך בשבת על התורה יברך בקול כדי שישמעו הקהל ויצאו ידי חובה מדין שומע כעונה וישלימו 100 ברכות. עכשיו אומר ככה, היושבת בגנים, הלו, אתה עולה לתורה, חברים מקשיבים לקולך שמיעין, יברך בקול. יש כאלה מברכים. אמר משהו, פתאום שומעים את הקורא.
מישהו ברך? הולך למות. מה שלך? תתעורר. רק מגיע לתורה, נהיה מת. תראה אותו בכדורגל? צועק! אני פגשתי אנשים. מה נשמע? מה? מה יש לך? מה אתה ככה? מה? תגיד לי, מה אתה משוגע? למה אתה מדבר ככה? כדורגל, כדורגל. כדורגל? מה, מישהו בעט כדור, בלעת אותו? לא מצליח להבין. לא, לא, אוהדים, אוהדים. וואט פאק רסק. בול. תגיד לו, בקסט, תגיד, אמן יש מרבה? תצעק! כל העונה, אמן יש מרבה בכל כוחו. קוראים לו גזר דין של 70 שנה. לרעה? קוראים לו אותו. יש מרבה ברוך. זה טובה. תעריץ את הקדוש ברוך הוא, נקדישך ונעריצך. מה אתה מעריץ? בני אדם עם שחרות על הרגליים, אתן בעיתה. משלחי הרגל, השור והחמור. איזה יופי. אח שלי דייזה, כבר ירם קרן לעמו. איזה קרן היה? זה הקשקושים של העולם הזה. כמה קשקושים וכמה אדם תקוע בעבלים. והכי עצוב בעולם. הכי עצוב בעולם. הכי עצוב בעולם. כשאדם במותו יראה את המציאות של עולם הבא, מה הייתה מטרת העולם הזה, שם הוא יקרע את בגדיו. וישוב ראובן אל הבור, וירא כי אין יוסף בבור, ויקרע את בגדיו. דרשו על זה. וישוב ראובן אל הבור. מי זה? כל בן אדם שנפטר, כתוב שהנשמה חוזרת. כל שבעה ימים חוזרת לבור. הולך מהבית, הוא נמשך פה. בשבעה ימים של השבעה, המת הולך מהקבר שלו לבית. מהקבר לבית. מהקבר לבית. אם היינו יכולים לראות את זה בעיניים שלנו, היינו מטרפים. אנשים לא מבינים. בתוך השבעה, המת נמצא. מדברים שם, ברכים, הוא יושב שם. הוא נמצא. האמת נמצא שם. הוא שומע, הוא רואה יותר טוב מכולם. הוא רואה ראייה הכי ברורה, את כל העולם הוא רואה. נשמה אין לה מגבלות, רואה הכל. המתים יודעים מה עתיד להיות. מרדנה בזה מסכת ברכות. הלו! ואותו מת הולך מהקבר לבית, מהבית לקבר, כל שבעת הימים. ויעשב ראובן אל הבור, הוא חוזר אל הבור. ביר כי אין יוסף בבור, רשק שאחרי שנכנס לבור כבר אי אפשר להוסיף, אין יוסף, אי אפשר להוסיף עוד מצוות. ויקרע את בגדיו, למה לא עשיתי כשהייתי חי? אני תמיד אומר להם בבית האבלים שלא יבוא ולא יהיה, רבותיי, יש פה אחד מהאבלים שאני שומע אותו צורח בלי הפסקה. לא משתכלים, אולי אין פה אחד כזה. אני רואה, הביאו איזה רב קוקו. אתה יודע איזה חומר לקח, בטח לקח איזה חומר של גוש כתיף בלי תולעי. פק לו המוח. מי בוכה פה? הוא כולה סעקי, סעבק, נגמר. מה? מה הוא מדבר? אמר להם, חבר'ה, אני אומר לכם, הוא בוכה, ואתם לא מבינים איזה צרכות. אתם יודעים מי זה? מי זה? אני אומר להם, זה הנפטר בעצמו. מי שבאמת מתאבל בשבעה, זה לא בני המשפחה. אתם ראיתם פעם מישהו שמתאבל על מת? אני עוד לא ראיתי. כל מי שמתאבל, מתאבל על עצמו. סליחה שאני אומר, אבל זה אמת. אני אוהב אמת. שימו לב. מה אני אעשה בלעדיו? מה אני אעשה בלעדיו? איך אני לא אראה אותו? אני לא אראה אותו. מי יבוא אליי? שמתם לב? זה האבא, בר מינן, זה האמא, זה האחים, זה האחות, זה חברים. זה מי שאתם רוצים. כולם בוכים על עצמם. לא עליו, על עצמו. יש רק אחד שבוכה על המת. אתם יודעים מי זה? המת בעצמו. שנאמר, אך בשרו עליו יכאב, ונפשו עליו תאבל. הוא יושב באבלות על עצמו. אתה יודע מה יכלתי לעשות בעולם הזה? יכולתי להיות מלך. יכולתי לצבור תורה ומצוות בלי סוף. בלי סוף, כפשוטו. ולא עשיתי את זה. אבל פרשת שבוע הזאת, אנחנו קוראים גם פרשת זכור. כל אחד מאיתנו מצורך לבית הכנסת, זה חייב דאורייתא. שומע פרשת זכור. זכור את אשר עשה לך עמלק. כל מה שאמרתי עכשיו זה חיזוקים, אבל יש תמיד טעם מלא כשבא לקרר את האמבטיה. תמיד. תדע לך, אתה שומע רדיו של חילונים, זה המלא כשמקרר את האמבטיה. אתה שומע כל מיני תוכניות כאלה ואחרות. פעם היה אחד איזה ראשי תיבות גג, גג לילד המפגר, גבי גזית. המדרוב הזה היה כל היום אוכל לאנשים את המוח, מדבר נגד התורה ונגד השם. היה אחד זהבי עצבני, לא יודע אם הוא עצבני עד היום, שהוא נרגע.
לא יודע. ויש כל מיני תוכניות שמדברים שם כל מיני דברים על השם ועל משיחו. הלו, תדע לך, זה המלאק, זה מקרר אמבטיון. אלה קרחה בדרך וקרים אותך בדרך בעבודת השם. תדע לך, אח שלי, אתה רוצה להצליח? חייבים הקרבה. והקרבה פירושה ניתוק. אני מוכן להתנתק מהעבירה. אני מוכן לוותר על דברים. אני הולך אחריך, ריבונו של עולם, שכני אחריך נרוצה. כל אחד מאיתנו צריך לדעת, בשביל להצליח חייבים להיות חזקים. בשביל להצליח חייבים להיות חזקים. יש מלחמה עכשיו באוקראינה. כל לוחם שהולך להילחם, שמעתי אתמול בדיחה, כמעט התעלפתי. הרובל הרוסי מתרסק. הרובל הרוסי מתרסק. אז שמעתי שפוטין מציע לחיילים סורים לבוא ולהילחם, אם הם יבואו, ייתן להם 300 דולר. מה? ואדם הולך להילחם, מסכן את החיים שלו, ייתן לו על מלחמה 300 דולר. וואלה, נקות את החצר, אתה מביא סודני, הוקח לך 300 דולר. על מה הוא מדבר? תראו על מה מדובר. רבותיי, אתה הולך משקיע נפש, תראה מה, מה מציעים לך. מה הקדוש ברוך הוא אומר לך, תשמע, תקיים את המצוות, את החוקים שלי. אני אשמור אותך בעולם הזה, ואני אשמור אותך בעולם הבא. תעשה מה שהתורה אומרת לך, אתה רק תרוויח. אני רוצה לסיים לכם בסיפור. תשמעו. סיפור אמיתי שהרב זילברשטיין סיפר אותו, ששמע אותו מבעל המעשה. היה בבית חולים, אותו בית חולים, צמוד. מה קרה? אישה אחת, בר מינן, הייתה בבית חולים. קיבלה בר מינן מחלה של ניוון שרירים. זה שלא נדע. מפרק את כל הגוף. בהתחלה הייתה עוד מזיזה ידיים, פסיקה להזיז ידיים. אחר כך הייתה הולכת, פסיקה ללכת. בבית חולים כבר 3 שנים לא זזה. כלום. חוץ מלדבר בעיניים מזיזה וטיפה הראש, זהו. ובני המשפחה מנסים ככה כל יום לבוא ולשבת איתה ולדבר איתה. יום אחד רבותיי, כל בני המשפחה נמצאים לידה. טוב, נכנסת אישה אחת חרדית ואומרת, מי החולה הקשה פה ששמעתי עליה? אומרים לזו. אני ניגשת אליה ליד כל בני המשפחה, כולם חילונים. מה את הגברת? את רוצה להיות בריאה? כולם מסתכלים עליה. כולם שוגעים הדתיים האלה, נפל להם המוח. לא נורמלית. זאת עם הסמרטוט על הראש, בא, רוצה להיות בריאה? הרופאים אמרו, אין סיכוי, זה רק עניין של זמן שהיא תמות. אמר לה, בטח. אמר לה, את רוצה להיות בריאה? אמר לה, בטח. אמר לה, את מוכנה לקבל על עצמך? תגידי לי, את מעשנת בשבת? אמרה לה, כן. אמרה לה, את מוכנה לקבל עצמך לשמור שבת לגמרי? הבנים שלהם מסתכלים עליהם, אומרים לה, אמא, אל תקבלי דברים כאלה שאת לא יכולה לעמוד בהם, תעזבי אותה. אמרה לה, כן! שתקו אתם! אמרה לה, את מוכנה לחסות את הראש שלך, לשים מטפחת? תגידי לי כן, ואני מבטיחה לך שאת נהיית בריאה. אלה מסתכלים עליה, מבטיחה לך, שרת הבריאות. מבטיחה לך, מי את? אמא, את תשמעי לה! תראו איזה אנשים לא נורמליים, מה יש לכם להפסיד? אמא, את תשמעי לה! היא מבטיחה לך את המוח! כן! את מבטיחה לי, מבטיחה! שם יברך אותך, יצא החוצה. רבותיי, עוברות 5 דקות והאישה צורחת. איי! מה קרה? מזגישה זרם ביד ימין. הרופאים קופצים, אומרים לא מאמינים. אחרי 2 דקות היד זזה. איי! תזוזה ביד שמאל. רגליים. רבותיי, אחרי 20 דקות היא עומדת על הרגליים. עומדת על הרגליים. האישה הזאת שבה לביתה בריאה ושלמה לאחר שבוע, והאישה הזאת נעשית בעלת תשובה גמורה. רבותיי, הקדוש ברוך הוא השתבח שמו ויתעלה לעד, הוא ממתין ומצפה לכל אדם. צריכים לדעת. הקדוש ברוך הוא טוב ומתאים. כשאדם מקריב למען השם, הוא מקבל חזרה. ונתנו, איך אנחנו כותבים את המילה ונתנו? וו, נון, תף, נון, וו. תקרא את ונתנו מההתחלה לסוף, ונתנו, תקרא מהסוף להתחלה ונתנו. אתה נותן, זה נתינה חזרה. תק, תק. כל אחד מאיתנו יתחזק, בעזרת השם יתברך, ונקבל על עצמנו, רבותיי, כל אחד קבלה ולו הקטנה ביותר. כאן זה קטן, שם למעלה זה גדול. לכוון בברכה אחת בתפילת 18, לא כל התפילה. מרן כתב בשולחן ערוך שמי שלא כיוון באבות, בברכה הראשונה, אתה גיבור לעולם השם,
ברכה ראשונה, הקודם בקודם לאברהם, ליצחק ולאברהם, הגדול, הגיבור והנורא העליון, גובל חסדים טובים, קונה הכל. עד ברוך אתה השם מגן אברהם, מי שלא כיוון בזה, אומר אברהם, לא יצא ידי חובת תפילת 18. בוא נקבע עצמנו רק פה להתבונן. אין פה, זה לא כוונות של קבלה. נבין מה אמרת. אלוקינו ואלוקי אבותינו, אתה לא מבין מה זה היה, גם שלי וגם של האבות שלי. לא אברהם, לא מבינו, לא יצחק, האל הגדול, הגיבור, גבורתו נצח. זה לא כמו גיבורים של פה, היום גיבור מחר נפל. זה לא כמו אמן, אומר לאחשוורוש, תראה, אחשוורוש, אמן רוצה להפיל את עם ישראל, אומר המדרש, אמר לו, בוא נהרוג אותם. אמר, תגיד, אתה מטומטם, לא ראית מה הוא עשה לפרעה, מה עשה לסנחריב, אתה רוצה גם שאני אתעסק איתו, הוא יגלח אותי. אמר לו, תפחד. אז הוא היה צעיר, היום הוא כבר זקן. טומטם זה, נאמן הזה. הוא אומר לו, הוא זקן, הוא לא... זה לא מה שהיה פעם. טומטם כזה. עד זקנה, אני הוא, אני עשיתי, אני אסע ואני אסבול ואמלא. אז אין זקנה שם אצל מי שאמר והיה העולם. אתה גיבור לעולם השם. כל הזמן גיבור. חיים איתי מה אתה רב להושיע. אתה גיבור השם, מחיים איתי מחיים ומסבר. כל זה, עד ברוך אתה השם, מגן אברהם, הגדול, הגיבור והנורא, מה זה גדול? גדולתו אין חקר, אין לנו הבנה. הגיבור והנורא, מה זה נורא? ירעוי, נורא. אנשים מפחדים ממך. אל העליון, גומל חסד, עליון נעלה מכל שכל, מכל היגיון, אין לנו הבנה. גומל חסדים טובים, קונה הכל, זוכר חסדי אבות, מביא גואל לבני בני, ומה שמובן. כל זה, אדם מכוון, תבח שמו לעד, ברוך אתה שמגן אברהם, ברכה אחת, כיוונת? שתבח שמו לעד. קצת אחד חובת תפילה, לפחות את זה קיבלתי. לא מקבלים קבלות מכה אחת, אני קבלתי כבר 18. איפה אתה חי? איזה חלום זה? לאט לאט, כל פעם לאט לאט, כובש עוד חתיכה, עוד חתיכה, עד שעולה נפח ועולה. כזה שיכול לקבל תפילותינו ברצון, נזכה לגאולה שלמה. בעזרת השם בורא עולם ישים שלום בעולם, נזכה לראות בגאולה שלמה, וכשהוא ישמור ויצליח ויציל את כל היהודים והפליטים שנמצאים שם באוקראינה, כל היהודים שנמצאים בצרה ובשביה, ציא אותם מאפלה להורה וישיב אותם לגבולם ושבו בנים לגבולם, נזכה לגאולה שלמה במהרה בימינו, אמן ואמן, חזקו ואמצו.